שלום לכולם. היום אני רוצה לדבר איתכם על בעצם המהפך שאנחנו חוזים לנגד עינינו. במשך 15 שנים האחרונות, הכנס הזה שאתם חלק ממנו היום, נעשה פיזית, והוא הלך וגדל, מדי שנה ושנה הלך והתחזק, נהפך לבינלאומי יותר. בשנה הקודמת היו 10 אירועים עם למעלה מ-2,000 אורחים, ועם משקל בינלאומי של עשרות אנשים. וחלק אינטגרלי מהכנס הזה הוא החוויה הבין-אישית, המינגלינג, וכל האינטראקציה הזו שיוצרת את הקשר מעבר לתוכן הטכני. והשינוי בעצם שאנחנו עוברים כרגע משקף את מה שאני רוצה לדבר בשיחה הזאת, על הדרמה שעוברת בעולם שנכפתה על כולנו, וההשלכה שלה על החדשנות וההשלכה המעשית שלה. ננסה לתת כמה כלים, כמה כיוונים מעשיים בעניין הזה. מה שאתם רואים לפניכם זה בעצם מודל ש-BDO מציגה, פיתחה, משתמשת לעצמה ומלווה אלפי, עשרות אלפי לקוחות בכל העולם, ב-160 מדינות שאנחנו עובדים. ומה שאנחנו יכולים לראות בו זה שלביות, מודל שעושה סדר בחיים, הוא לא המצאת, הוא לא המצאת הלוויין, אבל הוא עושה סדר בחיים, ואתם רואים את השלבים. בשלב מצד שמאל, אתם רואים את ה-react, התגובה. המחלה והתגובה של הרגולטורים בכל העולם, יצרה מצב של סגר, של ריחוק ושל לחץ פיננסי, ובעצם ראינו בשלב הראשון בייחוד מגננה פיננסית. מיד לאחר מכן, בשלב שאנחנו נמצאים, הייתי מעריך בשליש האחרון שלו, שלב הפיתוח החוסן, פיתוח העמידות, והשלב הזה כלל בדרך כלל, אצל חלק ניכר מהארגונים, פיתוח שיטות עבודה להתמודדות, קפסולות ועבודה מהבית בצורה כזו או אחרת, פיתוח מוצרים חדשים שמתאימים למצב, הרבה עברו לאיזו תגובה דיגיטלית, מעבר מהפיזיקה לדיגיטל, וזה השלב שאנחנו נמצאים בקצה שלו, ואנחנו זורמים לשלב האחרון, שהוא בעצם ההפנמה וההכנה לזמן הארוך, ובהקשר של זה היום, מה אני רוצה לדבר? בעצם אנחנו רואים בשוק הרבה הפנמה בצד של העבודה מהבית, עם מיקוד עודף אולי על נושא החיסכון בערך של הנדלן. והערך של הנדלן בעינינו הוא משהו שצריך לשים לב, לא להגזים בו. הוא מהווה 5-7% מעלות העבודה פחות או יותר. ואם ניקח חיסכון של 50%, אז אתם מבינים של 2-3% חיסכון. המיקוד השני שהחברות אנחנו רואים ביצעו הם בפרודוקטיביות. אבל אולי טיפה נגעו בלכידות, אבל בכלל לא נגעו בנושא של החדשנות והיצירתיות. וזה הנושא שאני ארצה להרחיב ולדבר עליו היום. מה אנחנו רואים פה? בעצם, אולי זה ממש היסטוריה, זה סך הכל חצי שנה ונראה כמו עולם אחר, עידן הדינוזאורים או משהו. ראינו מגמה הולכת ומתחזקת של דברים שונים שהצביעו על אותו כיוון. נבנו קמפוסים ענקיים וחדשניים של המטות של החברות בכל רחבי העולם. שתיים, המרחבים של העבודה בחברות הטכנולוגיה, לא הייתי אומר שנראו כמו דיסנילנד, אבל ניסו לתת חוויה לעובד בהרבה היבטים, מהפן, עובר להביא בעלי חיים, כלבים, חתולים, עובר לאלף ואחד מזון ואלף ואחד אמצעים לתת חוויה. אני ממשיך לעולם החללים המשותפים, שגם הוא נולד בשנים האחרונות, והמטרה שלו, הקונספט מאחוריו, התפיסה הערכית מאחוריו הייתה שאנשים רוצים להיות ביחד, המשהו המשותף הזה יוצר משהו אחר, קהילה, השראה ודברים אחרים, וזה עוד רובד. והרובד האחרון, בתכנון פארקים של נדלן, שאני חלק אינטגרלי מלא מעט מהם, הייתה הכוונה גדולה בשנים האחרונות למה שנקרא דור הקריאטורס. בואו נעשה פארק נדלני שימשוך את אותו דור, שיאפשר לו תנאי עבודה, שנותנים לו את האיכות שהוא מצפה. ומה הייתה המטרה? וזה לא סתם נעשה. מה היה הלוגיקה מאחורי כל המהלך הזה? אחד, אולי בראש ובראשונה, הקרב על הטלנטים, משיכת הטלנטים הטובים ביותר בהרבה אזורים של הארגון, ובפרט באזור החדשנות. שתיים, היה נושא של לכידות, יצירת איזה חיבוריות, ליצירת איזה DNA משותף לחברה, דרך ההוויה המשותפת והחברתית. ושלוש, ואולי הכי חשוב לדיון הזה, הייתה אמורה להיות, הייתה תיאוריה, עדיין קיימת התיאוריה, שהסביבה הזו של המפגש הבלתי אמצעי באווירה חופשית, הוא יוצר, הוא מעודד ויוצר יצירתיות, השראה וחדשנות. ומכאן נעבור להמשך.
ומה קרה בעצם? אנחנו רואים מטוטלת מטורפת. ביום אחד, המטוטלת עפה לצד שני, וחברות, חברות רבות, הרבה אמריקאיות, שלחו 100% מהעובדים לתקופה ארוכה מאוד עד בלתי מוגבלת, לעבוד מהבית. יתרה מכך, ראינו דוגמה בימים האחרונים, לקוח שלנו, לייב פרסון, שהלך עוד צעד אחד ופשוט החזיר את הנדלן. והלך לשיטה, שיטה מעניינת של הקניית הערך של הנדלן, בדרך של למצוא דרכים חדשות לממש את צורת העבודה של העובדים. ובעצם זה העלה שאלה אצלנו ואצלי, האם כל מה שחשבנו מקודם היה שגוי, או שפשוט עפנו מצד לצד ואנחנו צריכים לחשוב מחדש. וכאן ניסינו בשקף הזה, אחרי הרבה הרבה שיחות עם המון חברות, עם המון חברות בתוך הרשת שלנו. ודרך אגב, זו נקודה מעניינת, שבפעם הראשונה שאני עושה שיחות עם מנכלים של מדינות אחרות, אני רואה יחסית אחידות מאוד מאוד גבוהה בין מדינות בעולם. זה לא היה ב... אני לא זוכר סיטואציה כזו. ומסקנת הביניים מהמודל, שלי לפחות, היא שהעולם לא יחזור לאן שהיה. מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים בשקף הזה קבוצה של מטרות שרצינו להשיג. אטרקטיביות, אינגייג'מנט של העובדים, מחויבות, הפרודוקטיביות, הכישוריות, ומעל הכל, לשיחה הזאת, הקריאטיביות. ומצד שני, אנחנו מבינים ש... מה משפיע על זה? ופה אני מתחיל לתת הכוונה למה לטעמנו שבאים לבחון את הארגון צריך להסתכל. כי לא דין ארגון של סטארט-אפ עם 50-100 עובדים בראונד A כדין ארגון של 1,000 עובדים, ובוודאי לא מהארגונים של 3,000-5,000 עובדים, שזה הארגונים הגדולים בישראל בתחום הטכנולוגיה. כמובן שגם ארגונים עם 1,000 עובדים יכולים להיות בשלב עם משקל כבד של חדשנות או עם משקל כבד יותר של כבר תפעול. והבגרות של כל ארגון גם היא משפיעה על מה שצריך לעשות כתוצאה מהשינוי הדרמטי הזה. ובעצם כשאנחנו הסתכלנו והתחלנו לחפור לעומק, מה אנחנו רואים את תמונת המצב, את תמונת המצב כפי שצריך לנתח אותה ולממש אותה. בצד שמאל אנחנו מאמינים שהמודל שהתגבש הוא חייב להיות מודל גמיש. מה הכוונה בגמיש? יש הרבה גמישויות. הגמישות יכולה להיות בין תקופות, תקופות של לחץ, תקופות של פרויקט פיתוח, פיק של הפיתוח, פרויקט של שיווק, כי אני רוצה להזכיר שחדשנות בעינינו לפחות, אמנם מיוחסת הרבה רק לצד הטכנולוגי, אבל החדשנות נמצאת גם בצד השיווקי וגם בצד האופרטיבי לפעמים. חדשנות היא באזורים רבים, אבל בארגונים טכנולוגיים בוודאי שהאזור הפיתוח הוא אזור כבד. שתיים, גמישות משמעה מסלולים שונים לעובדים ולבחירת העובדים. וגמישות משמעה התאמת מודל העבודה, הוא לא קבוע לאורך התפתחות חיי החברה, הוא בפרט בחברות טכנולוגיות שזזות מהר בין שלב לשלב. אז צריך להיות גמישים גם בהתפתחות. בצד השני, מודל היברידי, כוונתנו פה שבגדול נאפשר עבודה משולבת מהבית ומהמשרד על ידי למתן חלק מההשפעות. נבצע חוויות משלימות שיעשו את הבונדינג הזה שכל כך חסר. ואולי יותר מהכל, וזה נקודה מאוד מאוד משמעותית, ועשיתי עשרות שיחות, ההבדל איפה נמקד מה שחסר, מה שהלכנו עליו מקודם, נמקד אותו באזורים שהם ליבת הארגון והאזורים הקריאטיביים בארגון. יש כאלה, רבים מאלה שדיברתי איתם ושדעתי, שלמשל ההנהלה חייבת להיות בליבה, היא חייבת לשמור על המחוברות שלה, וגם האזורים הקריאטיביים חייבים להיות כאלה. סיור מוחות בשיווק, סיור מוחות בפיתוח. לעומת השלב הבא של הנושאים היותר מובנים, יותר שקשורים לתמיכה, לשירות ואחרים, שיכולים להינתן במשקל כבד יותר מהבית. ולסיכום בעצם, המודל הזה של חשיבה מחדש, בעצם אנחנו מעריכים שיהיה מה שקראנו הריבלנס. המטוטלת הלכה אין ספק רחוק מדי לטעמנו. חייבים לשמור פה על איזשהו קור רוח והסתכלות ריאליסטית על המצב. העולם לטעמנו לא יחזור בדיוק לאותו מקום שממנו יצאנו. הלכנו, גם שם הלכנו רחוק מדי. אבל מצד שני צריכים להיות אופטימיים. העולם לא נגמר והערכים שרצינו להשיג וחשבנו שהם חשובים לא נעלמו. אני חוזר, הנדלן אינו חזות הכל, חשוב לא להרוג
את היצירתיות ואת הלכידות עם הפרודוקטיביות. יש אולי הכרה מאוד מרכזית שגילינו בהרבה אלמנטים. הנושא הזה של הצרכים והבין אישי, המפגש הבין אישי, יוצר משהו שעדיין, אני לא אומר של הנצח, אבל עדיין הדיגיטל לא פיצח בחלקים מסוימים, וצריך להבין את זה ולא להילחם בזה ולהישאר באזורים החשובים להשאיר את זה. והמפתח, המפתח הוא באמת, מה שאמרנו מקודם, לרדת לפרטים של הבנת הארגון שלכם, השלב שהוא, היחידות השונות, ולפתור את זה כפתרון כולל. אז תודה לכם על ההקשבה, ואני מאחל לכם המשך כנס נעים. להתראות.